שלום לכם, אנחנו בתוכנית דיבייט של הטלוויזיה החברתית. איתנו כאן שפי מדרום תל אביב, פעילה למען התושבים באזור, ואסתר, פעילה למען מבקשי המקלט בלווינסקי. שלום לכן. שלום. היום אנחנו נעסוק בנושא של רישוי עסקים למבקשי מקלט בישראל. בשנה האחרונה היועץ המשפטי לממשלה קבע כי מבקשי מקלט רשאים לקבל רישוי עסקים שמתחדש אחת לשנה. הנושא שלנו היום יהיה בנושא הזה. מה דעתך? אוקיי, לפני שאני אגיד לך מה דעתי, בואו נבדוק שנייה מהם העסקים שאנחנו מדברים עליהם. באזור שאני גרה, עוטף תחנה המרכזית, שפיר, סלם, נווה שאנן, 99% מהעסקים שאתה מדבר עליהם זה חמארות. כלומר, מאורות אלכוהול, בתי קפה קטנים שמוכרים אלכוהול, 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 כמות האלכוהול שם היא מטורפת. אנחנו לא מדברים על חנויות לממכר בגדי ילדים, אנחנו לא מדברים כמעט על מקולות, אנחנו לא מדברים על מכירת שוקולדים, אנחנו מדברים על אלכוהול, על אנשים שיושבים ושותים. עכשיו, לעיריית תל אביב יש תקנות. אתה מקים עסק, אתה צריך לעמוד בכל מיני תקנות. העסקים האלה לא עומדים לא בתקנות תברואתיות, לא בתקנות שמחבש. אני ראיתי במו עיניי על איך מבשלים שם על בלוני גז פתוחים. אני רואה את החולדות, אני רואה שלוליות השתן מחוץ למקומות האלה. אתה לא מדבר על עסקים, תן להם רישוי. אתה רוצה לתת להם רישוי? שיעמדו בכל התקנות. אסתר, מה את אומרת? אני חושבת שצריך לחדש את החוק לעתים יותר קרובות. רחוקות יותר. כי הם צריכים, הם הגיעו לפה בשביל לחיות, כי במדינה שלהם יש רצח עם, והם ברחו משואה. וכדי לאפשר להם לחיות בתנאים נוחים ושהם יאפשרו לעצמם חיים טובים ושיוכלו לממן ולעזור לילדים שלהם, הם צריכים דרך כלשהי להכניס לעצמם כלכלה, ולכן הם חייבים שיתנו להם את האישורים האלה, אחרת זה יאלץ אותם לגנוב, זה יאלץ אותם לפשוע וזה מצדיק את כל הפשעים שלהם. אני לא אומרת שזה בסדר שהם עושים את זה, אבל ברגע שמונים ממך לא לעבוד ומונים ממך להכניס לעצמך הכנסה כלכלית, אז אין לך איך לעזור לעצמך, אין לך איך לחיות. אז ברור שתלך ותגנוב, ברור, כאילו, זה מוצדק. בעצם, מצד אחד, רישוי עסקים, עסקים שאת מדברת עליהם, זה עושה בעיות חברתיות באזור. מצד שני, זה מביא להם פרנסה. אז מה הפתרון? אני לא רוצה שזה יביא להם פרנסה, אני לא רוצה אותם אצלנו. אני לא רוצה אותם באזור, אני לא חושבת שהם פליטים. אני חושבת שהם הובאו לכאן על ידי רשתות הברחה. אני חושבת שהסיבה שהם לא מגיעים עכשיו זה לא הגדר, אלא החוקים שקיימים שמקשים עליהם לעבוד ומקשים עליהם להתפרנס. אני רוצה שתעבור השמועה באפריקה שאין עבודה בישראל ואי אפשר לחיות פה. אני לא רוצה שיהיה לנו מצב כמו באיטליה שהגיעו השנה 62, מדברים על 62,000 מאגרי עבודה באיטליה. אנחנו עומדים בפני נדידת עמים. אפריקה בורחת מאפריקה. השאלה היא האם אנחנו רוצים להיות אחד היעדים הכי אטרקטיביים או שאנחנו לא רוצים להיות. וזה לא קשור. ולגבי זה שהיא מצדיקה פשעים, אני מקווה שהיא גם לא מצדיקה מקרי אונס ועבירות מין וכדומה שלא קשורים לפרנסה. יפה. אסתר, מה את אומרת על השאלה הזאת של מצד אחד זה מייצר בעיות חברתיות, מצד שני הם צריכים להתפרנס. איך צריך להתמודד עם זה? אני לא חושבת שזה מייצר בעיות חברתיות ברגע שהם מקבלים אישורים. כי ברגע שיש להם ההפך, ברגע שהם מקבלים את האישורים האלה, אז הם כבר פה. המצב הנתון שהם כרגע פה. אז למה שלא ננסה להכניס אותם לחברה? אפשר להתעמת איתם, אפשר לגרום להם חיים בסבל, אפשר באותה מידה שגם דרום תל אביב התלוננו עליהם, אבל אפשר פשוט לחשוב על דרך שתהיה טובה להם ולנו, לא כל היום. לאפשר להם להיות חלק מהחברה, לנסות לחשוב יחד איתם, לא יודעת, עם הרשויות, טוב, אין יותר מדי רשויות, אבל לנסות לחשוב, לא כל היום לחפש להתנגש איתם. זה מצב קשה. בעצם מה שאתן אומרות, שפי, את אומרת בעצם, החלק הזה, הרישוי העסקים האלה מייצרים... יש לי עוד משהו להוסיף. בסדר, תגיד. רישוי העסקים האלה מייצרים
באמת בעיות חברתיות קשות. קשות מאוד. כתוצאה מחוץ מביגוד, כמו שאת אומרת. קשות מאוד. מצד שני, היא אומרת שצריך לאפשר להם באמת להשתלב לתוך החברה הישראלית, כמו כל ישראלי אחר, עד שישתפר מוצאם. אני לא, את יודע, בוא נשאר בנושא שלנו. העסקים האלה, הם מבחינתנו מתרד ומפגע. אגב, את יכולה, תוך כדי השאלה, הם מתרד. את יכולה להתייחס גם למה שנאמר. הם מתרד ומפגע. גם את אחר כך. אתה חייב להבין את זה, זה מפגע נוראי. אין לנו אנשים, אין לנו יום, אין לנו לילה, אין לנו שישי, אין לנו שבת. החמרות בחוף סלמה עובדות בפול ווליום כל השבת. אנשים גרים בסביבה הזאת, אנשים שומרי מסורת. הם פוחדים, הם עושים עיכוב בדרך לבית כנסת כדי לא להתעכל בשיקורים. זה הפאבים אפריקה, הפאבים שלהם. זה מפגע מטורף. ומדברים על עסקים. זה לא עסקים, זה הכל מקומות לממכר אלכוהול. מעבר לזה, אני לא מסכימה את העקרונית. אני לא רוצה, אני לא חושבת שאני צריכה לתת פרס לאנשים שנכנסו למדינה שלא כחוק. אני מאמינה, אבל אני מאמינה שהם לא פליטים, אבל אני מסכימה בדבר אחד. יש בינינו הסכמה גורפת בנושא אחד, זה חשוב. תן לי אגיד את זה. המדינה חייבת לבדוק את בקשות המקלט. המדינה צריכה סוף סוף להחליט מי פליט ומי לא. לדעתי מעט מאוד פליטים והשאר הביתה. עד שהיא לא תבדוק אותם? לא נדע, לא נדע. שהמדינה תבדוק אותם. עד שהמדינה לא תבדוק את הבקשות שלהם, הם פליטים. לא, מי שהגיש בקשה הוא מבקש מקלט. כל האחרים, לבד מה5,000 שהגישו, הם כרגע מסתננים. הם לא מבקשי מקלט. יש 5,000 מבקשי מקלט, ועד שהמדינה לא תבדוק אותם, לא נדע מי מהם פליטים. אף אחד מהם לא פליט. אסתר, מה את אומרת על מה שנאמר פה עכשיו? אני לא מסכימה איתה, כי עד שהמדינה לא תבדוק את הבקשות שלהם, הם מבחינתי פליטים. מבחינתך? לא מבחינת החוק. רוב המדינות בעולם שמקבלות פליטים, באירופה, כמו גרמניה, שוויץ וצרפת, הם בודקים את הבקשות שלהם, וגם הם לא הכי, הם מדינות לא פחות סובלניות מאיתנו, והם כן, הם שמים אותם שם והם נותנים להם מקלט, עד שבדרום סודן תיגמר המלחמה. רוב האנשים שמגיעים לאירופה מוכנסים למחנות שבהם הם יושבים, מחנות מתקני שהייה, שבהם הם יושבים ומחכים עד שיבדקו להם בקשות המקלט. עד שהם לא מקבלים תעודה מוכרת של פליט, הם לא פליטים. הם מקסימום מבקשי מקלט, אם הם יגישו בקשה. בארץ, מתוך, המספרים הרי לא ידועים, אבל מתוך, נגיד ניקח את המספר הרשמי של 50 ומשהו אלף, 5,000 הגישו בקשות מקלט. כל השאר הם מסתננים. אוקיי. אין דרך אחרת להגדיר את זה, שיגישו בקשות מקלט. שפי. ושהמדינה תבדוק אותם. אוקיי, שפי. המדינה אבל מתעלמת. שפי ואסתר. אבל זה אני לא המדינה, את לא יכולה לדבר, לבוא אליי. בסדר, אני לא באה אליי. אני בנושא הזה מסכימה איתכם. אסתר. הנושא היחיד שאני מסכימה איתכם. אוקיי. תשאלו אחת השנייה שאלה אחת מרכזית שאתם רוצות לשאול, אוקיי? את יכולה לשאול, את יכולה לשאול אותה. את רוצה לשאול אותה שאלה? ואז תתני לה לענות, בסדר? מה מניע אותך להיות כזאת אכזרית אליהם? אני אגיד לך. תגידי לי. קודם כל אני לא אכזרית בכלל, אבל זה כבר הגדרה. אני לא אכזרית. זה הגדרה. אבל תני לה לענות. מה שמניע אותי ככה, אני חיה בשכונות, אני מכירה את הזקנות, את הילדים, את הנשים. אני מוקפת סבל שאף אחד לא מדבר אליו, או שככה מורידים אותו. מה שמניע אותי, מניח מה מניע אותי. מניע אותי מרים שמתקשרת אליי לילה, לילה, היא גרה ביסוד המעלה, ובוכה שהיא לא יכולה לחיות יותר, שהיא לא יכולה לצאת מהבית, שהיא לא יכולה לישון בגלל הרעש. מניעים אותי הילדות שלא יוצאות מהבית, שאומרות לי, מתי נוכל להסתובב חופשי ברחובות? מניעים אותי האנשים שאיבדו את מקומות העבודה שלהם, אתם לא יודעים על זה. אבל יש לנו מאות אנשים שאיבדו מקומות עבודה, כי היום יותר זול ויותר פשוט לנצל מסתננים ולהעסיק אותם. מעניין אותי הילד שלי, שהוא ילד די גדול, הוא לא יכול לחזור לבד בלילה, ואני משלמת עליו מוניות כל נסיעה הביתה. מה השאלה שלך אליה? רגע, אני רוצה... רגע, לא, שאלת, לא. מה השאלה שלך אליה? השאלה שלי אליה... יכולה להכניס בתשובה את מה שאת רוצה. אוקיי, השאלה שלי היא, איך קרה שמרוב הומניזם וליברליות ואהבת אדם, שכחתם שהוקם מחנה פליטים בתוך שכונות מגורים, ושאנשים שחיים שם, יש להם זכויות אדם בדיוק כמו לכל מסתנן שהגיע במטוס מסודן לקהיר ומשם דרך סיני
לישראל. אז עכשיו אני אענה לך איך זה קרה, ואיך אני הצטרפתי לשם. אני לא רוצה שיקרה לאחרים מה שקרה לנו בעבר שלנו, שואה. ולכם, כאזרחים, תושבי דרום תל אביב, יש לכם לא מעט עמותות לפנות אליהם. אין לנו. יש לכם לא מעט עמותות. את אזרחית, זה שאותם עמותות שאת פונה אליהם לא פועלות בהתאם, זה כבר בעיה של העמותות. זה העמותות לא מתפקדות, כמו שצריך. אבל יש לך עמותות, יש לך רווחה, יש לך, לא יודעת, יש לא מעט עמותות. אני רווחה, כי הרווחה מטפלת במסתננים, כי תשעים. שפי, אני הקשבתי לך, אני הקשבתי לך. תני לה לענות, תגידי. אבל אני הקשבתי לך. אבל תהיי מתון. אוקיי, תן לי לענות. לפליטים אין, הם צל של אדם, אין אף אחד, אין מי שיעזור להם. הם כרגע כאן, הם זרוקים בדרום תל אביב, ובגלל שסוגרים להם את המקומות עבודה, בגלל שלא רוצים להזכיר להם דירות, זה מאלץ אותם לישון ברחובות, זה מאלץ אותם להישאר בלי אוכל. אז כן, אזרחים חייבים להיות למענם. אם לא אנחנו, את תראי גופות, את רוצה לקום לבוקר ולראות בגינה שלך גופות? לא. לא, אל תדאגי, הם חיים יותר טוב מהשכנים. משפט אחרון לסיום התוכנית. מסר אחרון. הרווחה אצלנו, הרווחה קרסה. 95% בערך ממטופלי הרווחה הם זרים, הם לא תושבי תל אביב. החינוך קורס, הבריאות קורסת, הכל בא על חשבון המשאבים המאוד מצומצמים שיש שם. שזה יהיה ברור, כל אחד שמטפלים בו מהם, בא על חשבון ילד שמסתננים שמטופל, או על חשבון ילד ישראלי שלא מטופל. שזה יהיה ברור. את מאוד ברורה. משפט אחרון? אני לא מסכימה איתה, כי הפליטים הם, רק האזרחים מטפלים בהם. אין להם שום, כאילו, אף אחד לא... זה המסר האחרון שלך? כן, אין לפליטים, אף אחד. זה הכסף שעומד מאחור. איזה כסף יש להם? שלכם. שלנו? בסדר, זה כסף פרטי שלנו. למה זה מפרע? זה כסף פרטי שלנו. כולנו יודעים במי נתמך. תקשיבי, לא, לא, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, אני רוצה להגיד לך משהו. אני מבקש. אנחנו יודעים, זה הכל. אבל תקשיבי, אני, שפי, אני מבקש להודות לך שהשתתף בתוכנית הזאת. שנייה רגע, לא, אבל אני בן אדם בפני עצמי. אני לא משוייכת לשום גוף מול. זאת הייתה תוכנית דיבט של הטלוויזיה החברתית. ואף אחד לא אומר לי מה להגיד. אז זה ממש לא נכון מה שאת אומרת. דרך האתר של הטלוויזיה החברתית, עד כאן. את יודעת, שאני יכולה לענות?